בוקר טוב לכם. כמו שדור ציין, זה הפעם החמישית שאנחנו בעצם מקיימים את אקדמיית ויקיפדיה. במטרה בעצם לקיים דיון על איך ויקיפדיה משפיעה על החברה בישראל ובכלל גם על המערכת האקדמית והחינוכית. משנה שנה העניין סביב הכנס הזה גדל, גם מספר המרצים, גם מספר המשתתפים, וזה מחמם לנו ממש את הלב לדעת שויקיפדיה הפכה למשהו שכל כך חשוב לחברה בישראל שכולם רוצים לקחת חלק בו. שואלים אותי תמיד, וגם הבוקר כבר פנו אליי ושאלו אותי, בעצם מה זה ויקימדיה ישראל? אז ויקימדיה ישראל היא בעצם עמותה שחברים בה עשרות מתנדבים שפועלת לקידום ויקיפדיה ובכלל להנגשה של ידע חופשי בישראל ובעולם. אנחנו בעצם חלק מ... לא הבנתי מה מפריע לי, ואז הבנתי שיש פה תרגום סימולטני באנגלית. לא, it's okay, it's okay. בעצם ויקיפדיה היא חלק מרשת בינלאומית של 40 עמותות, שפועלות בעצם כדי לממש את מה שג'ימי ווילס, המייסד של ויקיפדיה, הגדיר פעם כחזון שלנו, זה לאפשר לכל אדם גישה לסך כל הידע האנושי. וזה בעצם במשפט אחד מה שאנחנו עושים. אז המתנדבים שלנו שהם היוזמים, המפיקים והמוצאים לפועל, מקיימים במהלך השנה עשרות פרויקטים כדי לממש את החזון הזה. החל מהרצאות בבתי ספר ואוניברסיטאות, שיתופי פעולה עם האקדמיה, במהלכם הסטודנטים כותבים ערכים חדשים בויקיפדיה כחלק מהמטלות האקדמיות. אז כן, בזמן שיש אוניברסיטאות וקורסים שבכלל לא מוכנים לשמוע את המילה ויקיפדיה, יש מרצים ליברליים שאפילו נותנים לסטודנטים שלהם לכתוב ערכים בויקיפדיה, וזה מחליף את המבחן השנתי או כחלק מהמטלות האקדמיות שיש להם. אנחנו עושים כנסים, כמו הכנס הזה וכנסים אחרים, כדי להעלות את המודעות לויקיפדיה וכדי לערב את הציבור בעצם במה שאנחנו עושים. יש לנו את פרויקט גלאם, שזה פרויקט מאוד גדול שלנו של שיתופי פעולה עם מוסדות תרבות, ביניהם מוזיאון ישראל והספרייה הלאומית, ובמושב השלישי שני, שהיא חברת ועד מנהל בעמותה, תספר לכם על הפרויקט הזה. יש לנו פרויקטים כמו פרויקט ויקיפדיה אוהבת אתרי מורשת, שזה תחרות הצילום הגדולה בעולם, שגם עליה עוד תשמעו היום. אבל אחד ההישגים, לפחות בשנה הקרובה, שאנחנו מאוד גאים בו, ואני גם מאוד גאה בו, הוא בעצם קידום התיקון לחוק זכויות יוצרים. כבר כמעט 3 שנים שאנחנו פועלים לקידום חקיקה, שבעצם תאפשר לכל אדם לעשות שימוש בתמונות שצולמו על ידי המדינה. עד לפני מספר חודשים, ובעצם מיום הקמת המדינה, כל תמונה שצולמה, נגיד על ידי לעם או דובר צהל, הייתה מוגנת בזכויות יוצרים, ולמרות שאנחנו משלמים עליה מהמיסים שלנו, אם היינו רוצים לעשות בשימוש, סליחה, יש פרוצדורה שלמה של זכויות יוצרים ותשלומים שצריך לתת. שומעים אותי? שניתקת אותי. לא, אני חושב. אוקיי. סתם אני אתן לכם דוגמה, אם אתם נכנסים, עד לא מזמן, אם הייתם נכנסים לערכים בויקיפדיה, אז אם הייתם נכנסים לערך של נגיד ראש הממשלה, בנימין נתניהו, אז התמונה שהייתם רואים שם זה כנראה תמונה שצולמה על ידי הממשל האמריקאי, ומה שאנחנו היינו עושים עד לא מזמן, זה בעצם לוקחים תמונה שצולמה בארצות הברית, כי בארצות הברית התמונות משוחררות מזכויות יוצרים, פשוט גוזרים את אובמה, משאירים רק את נתניהו ושמים את התמונה הזאת בויקיפדיה העברית. למה? כי מדינת ישראל לא שחררה את התמונות של המנהיגים שלה. כדי שאנשים כמוני וכמוכם יוכלו לעשות בהם שימוש. אבל בעצם אחרי 3 שנים והרבה מאוד דיונים בכנסת ובוועדות, וביחד עם חלק ממשרדי הממשלה שרצו לעשות הצעד הזה קדימה, הממשלה קיבלה בעצם את ההחלטה התקדימית הזאת, ובעצם מאפשרת עכשיו לעשות שימוש חופשי בכל תמונה שנמצאת באתר ממשלתי. מה זה? יש עדיין הגבלות, אבל עדיין זה סוג של התקדמות שאנחנו לאט לאט עושים. ופה באמת זה ההזדמנות שלי להודות קודם כל לחבר הכנסת מאיר שטרית שהוביל את החקיקה הזאת, ביחד עם השר מיכאל איתן ולשותפים שלנו, שזה איגוד האינטרנט הישראלי, Creative Commons ושותפים אחרים שבאמת היה אכפת להם וחשוב להם לעשות את זה. אבל אני רוצה בעצם לחזור לנושא שבשבילו אנחנו כאן היום, בעצם להיכן נעלמו אנשים בויקיפדיה. ודרור הציג נתונים מעניינים שעוד ידברו עליהם במהלך היום, ואני רק אגיד לשם השוואה, שבסקר בינלאומי שעשתה התנועה, מספר האורחות עומד על בערך 15-18%. אז כך שאנחנו נמצאים במצב יותר טוב, אבל אני חושב שזה לא משנה אם זה 18, 20, 25, 30%, 40%. אין ספק שמספר האורחות בויקיפדיה נמוך, וזה צריך להטריד כל אחד מאיתנו בקהילת האורחים. וזה גם הסיבה שהחלטנו להקדיש את הכנס השנתי שלנו במיוחד לנושא הזה.
וזה מעניין כי דווקא כשמדובר על התנועה עצמה, אם אנחנו מסתכלים למשל על הוועד המנהל של ויקימדיה ישראל, שניים מתוך חמשת חברי הוועד הם נשים, יו"ר הקרן הבינלאומית וגם המנכ"לית של הקרן הבינלאומית היא אישה, אבל בויקיפדיה איכשהו זה לא בא לידי ביטוי. ואני חושב שזו משימה שצריכה להטריד כל אחד מאיתנו פה בקהילה, ואני רואה פה חלק מהאורחים בויקיפדיה, שגם ישמחו לדבר איתכם אחרי זה בהפסקה. ואני חושב שזה משהו שכל אחד מאיתנו צריך לעשות, לנסות להביא עוד חברה, עוד עורכת, ובעצם לשנות טיפה את המאזן הזה. אז יש לנו כנס ארוך ומרתק, ואני לא אחפור פה היום, אבל חשוב לי בעצם להודות לכמה אנשים שבעצם גרמו לכנס הזה להיות פה היום. קודם כל דרור לין, שפה מתרגם... דרור כבר 5 שנים מארגן את הכנס הזה בהתנדבות מלאה, והוא אחד הפעילים הוותיקים והמאוד פעילים שלנו. לחן דודי, שהיא מתאמת את הפעילות שלנו, שיושבת פה בקהל. לדוקטור נועם למלשטרייכס, אני אף פעם לא מצליח להגיד את זה כמו שצריך ליתר, דיקן בית הספר סמי עופר לתקשורת ולמרכז הבינתחומי הרצליה, שמארחים אותנו זו השנה השנייה, ובכלל לכל מחלקת האירועים והדוברות, ובמיוחד לרעות קרמר שאחראית על האירועים ובעצם עושה פה עבודה מדהימה וסובלת ממש הטרדות של מתנדבים, מי שלא ראה את זה. וזהו, לנותני החסות שלנו, שזה איגוד האינטרנט הישראלי, שתומך בנו בעצם מהיום שקמנו, בהרבה מאוד פרויקטים, וגם לאתר סלונה. וזהו, אני מקווה שתהנו, ואני מזמין כל אחד מכם להישאר בסוף הכנס לסדנת העריכה בעצם, איך לערוך בויקיפדיה, ואולי גם אתם, אני רואה כל כך הרבה נשים, אז בואו, תצטרפו אחרי זה להיות עורכות. תודה רבה. אני רוצה להזמין את דוקטור נועם למלשטרייך לטר, דיקן בית הספר סמי עופר, לשאת דברי ברכה. השם הוא לטר, לא לטר. לטר זה סנגור בעברית דרשן, במילה מהתלמוד, והילדים שלי כולם מכירים רק לטר, את השם למלשטרייך חסכנו להם. אז זה רק הערת אגב. אני מאוד גאה שוב לארח את כנס ויקיפדיה ישראל אצלנו. אני עוסק בתחום של הניו מדיה כבר משנות ה-70, בדוקטורט חקרתי את חוכמת ההמון בשימוש בטכנולוגיות תקשורת חדשות, ואני חושב שאחד הדברים, כלומר אני מלווה את כל הנושא של עידן הדיגיטלי כבר קרוב ל-40 שנה, ואני יכול להגיד ללא שום ספק שכל הנושא של הוויקיפדיה זה היהלום שבכתר של העידן הדיגיטלי. זו הוכחה שיש אלטרואיזם, שיש חוכמת המון, אגב, אני גם חוקר את חוכמת ההמון די הרבה שנים, ומאוד הופתעתי לגלות את הנתון לקראת הכנס הזה, שרק 16, 13, 14, 15% מהתורמים לויקיפדיה הם נשים. זה מאוד הפתיע אותי, וכמובן התחלתי לחקור את הנושא לקראת הברכות שלי כאן היום, עכשיו בור לי יותר למה, תכף אני אתייחס לזה, אבל יש כאן אובדן לחברה, אנחנו חקרנו בנושא חוכמת ההמונים, שהחוכמה היא חד משמעית מבוזרת באופן שווה בציבור. עשינו את זה בהשוואה למנהיגים, גם מיקי איתן נכחת לי באחת ההרצאות שדיברנו על זה, שהחוכמת ההמון, המנהיגים שלנו לא יותר חכמים מההמון, ובהחלט החוכמת ההמון מבוזרת בציבור, וזה שרק 16 או 15% מהאנשים תורמות לויקיפדיה, לדעתי יש כאן מחיר כבד שהחברה משלמת על הנתון הזה, שהוא באמת מאוד הפתיע אותי. קראתי מה שאמרה סו גרדנר, שהיא יושב ראש הויקיפדיה הבינלאומית, והיא אומרת ככה, "Wikipedia is a reflection of society that produces it. Wikipedia is an encyclopedia anyone can edit, and as such, it reflects the cultural biases and attitudes of the general society." כלומר, היא בעצם אומרת שאחת מהסיבות שיש מיעוט נשים, שזה בעצם משקף את ההטיות שקיימות היום בציבור. היא גם אומרת, יש יתרון גדול, שהיום כל אחד, הויקיפדיה היא שייכת לציבור, ולכן כל אחד יכול להיכנס ולתקן את המצב. היא אומרת, כדי לפתור את הבעיה, צריך פשוט לדבר יותר ולרודד יותר אנשים להצטרף. יש גם מאמר, הבנתי, של ויקיפדיה בקשר של המדיה, שכתבה יעל מרון,
והתייחסה שם על אחד בשם ויידיץ', שניסיתי לאתר אותה, לא הצלחתי, בדרך כלל שכותבים מאמר, לא יודע, אם יעל נמצאת פה? יעל, פעם באה תעשי לינק, אני לקחתי כל כך הרבה זמן לחפש את המאמר הזה, כי זה נורא עניין אותי. אבל אני חושב שהסיבה המרכזית, וזה גם בא לידי ביטוי בנתונים שנתנו פה דרור, הסיבה העיקרית, ועל זה יש מחקרים, שלנשים יש הרבה פחות זמן פנוי, הרבה פחות leisure time, זה לא, דרור הראה פה מחקר שתחושות של נשים, אבל יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שלנשים יש פחות זמן פנוי, הנשים עובדות ביום, באות הביתה וצריכות לטפל בילדים, ואפשר היה לראות שהגילאים של הנשים שתורמות, עיקר הגילאים של נשים שתורמים לוויקיפדיה, הם בגילאים הצעירים יותר. ואז כשיש ילדים, משתנה הסיפור כך שאני חושב שהנושא של ה-leisure time, הזמן הפנוי של אנשים, הוא לדעתי אחד הגורמים המרכזיים, שאגב לא מצאתי את זה בתוך המאמר, אולי, אבל אני, זה חדש בנושא. אבל הנושא של leisure time לדעתי הוא בפירוש נושא מרכזי, וכדי לפתור את הבעיה הזאת של מיעוט נשים בוויקיפדיה, באמת צריך לטפל אולי בהיבט הזה. ואני רוצה לציין שיש לכם היום פה שותף חדש, לכנס היום, בשם נועם אהרוני, שהוא בן 6 חודשים, כבר קיבל טאג. מתן אהרוני עזר לארגן את הכנס הזה היום, והוא אמר, אני לא יכול להגיע, כי לא מצאתי פתרון לבן שלי, נועם. אז אמרתי לו, מתן, הזדמנות, תביא, תוכל בעתיד גם לכתוב ברזומה שלו, שבגיל 6 חודשים הוא כבר היה בכנס ראשון, ואכן נועם הגיע לכאן מהרוני וקיבל טאג. אבל זה רק להראות לכם שכשהגבר מטפל בילד, אז הוא לא יכול אפילו להגיע לכנס של ויקיפדיה. זה רק מחזק את הנושא הזה של המחסור בזמן פנוי, שאני חושב, בצניעות ובלי הרבה ידע, שזה אחד הסיבות המרכזיות שאנשים לא, פשוט אין להם זמן. זה גם הגיע לידי ביטוי בכך שאנשים מתקנות כביכול ולא מוסיפות ערכים חדשים. להוסיף ערך חדש מצריך הרבה יותר זמן. ואם אין לך זמן, אתה גם לא יכול להוסיף ערכים חדשים. כך שזה מסביר הרבה מאוד מהתופעות. אז אני רוצה, הנושא מאוד חשוב. למדתי, בעקבות הכנס הזה למדתי דבר שלא ידעתי, כי אני הייתי בטוח שזה 50-50. אז אני חושב שהכנס הזה מאוד חשוב. אני גאה שבית הספר לתקשורת במרכז הבינתחומי פתח למסורת לערך את הכנסים שלכם, ואני מקווה שזה יימשך ככה, כי אני חושב שזה סך הכל תורם לנו, לא פחות אבל שזה תורם לכם. אז אני רוצה לאחל לכם יום דיונים מהנה, ואני אשמח באמת בהמשך לשמוע על התובנות שהגעתם אליהם, כי חייבים להגדיל את האחוז כדי שפשוט החברה תוכל ליהנות יותר מהתרומה שמגיעה לה מהאנשים, ואולי תמצאו פתרון לבעיה של ה-leisure time. תודה רבה לכם.